פרלמנטריות. אז תרגיל. פיתרו את המשוואות. E, אז 1 זה E בחזקת אומגה שווה 2, מינוס 2. ו-2, E בחזקת אומגה שווה ל-I. בסדר, אז בואו נפתור את 1. LAN, כן, אז אומגה שווה ל-LAN של מינוס 2. ההצגה, בסרטון קודם הסברתי את הטכניקה. מינוס 2 זה מספר שהרדיוס שלו הוא 2, והזווית שלו היא פאי. אז זה שווה ל-LAN 2 ועוד I כפול פאי ועוד 2 פאי קיי. בסדר, מי שלא מבין מה עשיתי, אז יש סרטון קודם שמסביר את זה, וכמובן אתם תמיד יכולים לשים לי שאלה ואני אסביר. אז אוקיי, זה התרגיל הזה, בואו נעשה את השני. אומגה שווה ל-LAN של I. I זה מספר שהרדיוס שלו הוא 1, והזווית שלו היא פאי חלקי 2. LAN 1 ועוד I, פאי חלקי 2 ועוד 2 פאי. אוקיי? אוקיי, כמובן שלם, אנחנו כבר לא עושים את זה. שזה אומר, אומגה שווה I, פאי חלקי 2 ועוד 2 פאי. בסדר, אז זה התרגיל הראשון. הלאה, תרגיל נוסף. לאן אם עשינו, בואו נדבר קצת על חזקות. אז אם, אז בואו נסבר כלשהו. בסדר, אז אם אלפא מספר מורכב וz שונה מאפס, אז כן, אני מבין שמקליטים, z בחזקת אלפא שווה, תראו, זה נכון גם בממשים, נכון? אנחנו מכירים את הזהות הזאת ש-a בחזקת ln או log ax שווה ל-x, נכון? או e בחזקת ln x ול-x. אז אותו דבר פה. אז z בחזקת אלפא שווה ל-e בחזקת ln z בחזקת אלפא, ואלפא יוצא החוצה. אז z בחזקת אלפא שווה ל-e בחזקת אלפא ln z. ושוב, ln z זה ln z כמו שראינו מקודם, כן? שזה אומר e בחזקת אלפא ln r, הערך הרדיוס של z, ועוד i כפול תטא, הארגומנט של z, ועוד 2 פאי k. אוקיי, מעולה. אז אנחנו יודעים לעלות בחזקה, בואו נראה דוגמה. אז תרגיל. חשבו את 1 ועוד i בחזקת i ואת i בחזקת 2i, בואו נעשה קודם. אז זה פתרון. אוקיי, אז מה זה i בחזקת 2i? כמו שאמרנו, זה e בחזקת ln של i 2i, 2i יוצא החוצה, 2i ln i. ושוב, מה זה i? i זה מה שראינו קודם. הערך המוחלט שלו הוא 1, המספר שהמרחק שלו אומר שהוא 1, והארגומנט שלו הוא פאי חלקי 2. אז זה e בחזקת 2i, ln של 1 ועוד, אבל ln של 1 זה 0, ln של 1 ועוד פאי חלקי 2, ועוד 2 פאי k. בסדר? אז כפול i, יש את ה-i הזה ואת ה-i של ה... כן, בואו רגע. אמנם אנחנו עושים את זה מהר, אבל אפשר בכל זאת לפרט פה. הרי אמרנו שזה LAN, ראינו לפני שנייה, LAN של 1 ועוד I, פאי חלקי 2 ועוד 2 פאי K. בסדר, אז יש לי גם את ה-I הזה,
וגם את ה-i עכשיו שנוסף לי. אז יש לי פה עוד כפול i, i בריבוע זה מינוס 1. e בחזקת, מי שרוצה יכול גם להכפיל ב-2, אז e בחזקת מינוס פאי, ועוד 4 פאי k. אוקיי, כרגיל שלם. הלאה, בואו נראה את התרגיל השני. אז 1 ועוד i בחזקת i שווה ל-e בחזקת lan של 1 ועוד i בחזקת i, i יוצא החוצה, e בחזקת i, lan של 1 ועוד i, 1 ועוד i זה מספר שה-r שלו הוא שורש 2 והארגומנט הוא פאי חלקי 4. אנחנו מקבלים e בחזקת i lan שורש 2 ועוד i פאי חלקי 4 ועוד 2 פאי k, 2 פאי k. אוקיי, צריך להיות הסוגר הזה, ואפשר עכשיו להכפיל ב-i. אז זה e בחזקת i lan שורש 2 מינוס, i בריבוע זה מינוס 1, פאי חלקי 4 ועוד 2 פאי k. אוקיי, זה היה הדוגמה הזאת. אוקיי, אז דיברנו בסרטון קודם על הפונקציות הטריגונומטריות, אז מה שרשום פה עד לפה זה כבר דברים שכבר אמרנו בסרטון קודם. עכשיו אני משתמשת בזה, אז כתבו את המספרים הבאים בצורה כמו שצריך, כן, x ועוד i, y, כאילו חשבו את זה. אז 1, מה זה אומר קוסינוס i? בואו נראה. קוסינוס z, זה אומר e בחזקת i z, קוסינוס i שווה e בחזקת i כפול i, ועוד e במינוס i z, e במינוס i כפול i, לחלק ל-2, שזה אומר e בחזקת מינוס 1 ועוד e בחזקת 1 לחלק ל-2. כן, אז הרבה פעמים כתבו את המספרים הממשיים בצורת x ועוד i, y, מתכוונים, מצאו את החלק הממשי והחלק המדומה. הרי x זה החלק הממשי ו-y זה החלק המדומה. אז במקרה שלנו, אם היו מבקשים real z ו-image z, אז היינו כותבים שהחלק הממשי של z שווה ל-e במינוס 1 ועוד e חלקי 2, והחלק המדומה של z שווה 0. זאת אומרת, z יצא מספר ממשי, או יותר נכון, מספר מרוכב, שהמקדם של i שווה ל-0, שהחלק המדומה שווה ל-0. בואו נעשה את 2, אז סינוס של 2 ועוד i. אוקיי, יש לנו נוסחה. הסינוס של 2 ועוד i שווה e בחזקת i 2 ועוד i מינוס e במינוס i 2 ועוד i לחלק ל-2, זה שווה e בחזקת 2i ועוד i בריבוע מינוס e במינוס 2i מינוס i בריבוע. וכמובן חלקי 2i, כן, אנחנו מסתכלים על הנוסחה של סינוס, והייתי צריכה לרשום את זה, כן, זה לחלק, הנוסחה של סינוס זה לחלק ל-2i. אוקיי, בסדר, בואו רק נטפל ב-i, e בחזקת, פה זה מינוס 1, מינוס 1 ועוד 2i, מינוס e בחזקת מינוס 1, מינוס 2i, לחלק ל-2i. אוקיי, אז מה אני עושה עם זה? בואו 2i. בואו נשאיר רגע את ה-2i, יש לי 1 חלקי 2i כפול מה? e במינוס 1 כפול e בחזקת 2i. מינוס e במינוס 1 כפול e במינוס 2i. בסדר, אז זה כבר אני יודעת מה זה. זה 1 חלקי 2i שתכף נטפל בו. e במינוס 1 אפשר להוציא החוצה. e ב-2i זה קוסינוס. כן, i זה כאילו התטא, אז 2 זה כאילו התטא, קוסינוס 2 ועוד i, סינוס 2, ועוד קוסינוס 2 מינוס i, סינוס 2. עומד להיגמר לי הזמן, אני אמשיך בסרטון נוסף.